בוקר טוב לכולם. אנחנו שמחים להיות כאן איתכם היום, הבוקר, למרות שזה היום בוקר מאוד מאוד צוער, ועוד מעט אנחנו נדבר על זה, ואנחנו רוצים בעצם בפאנל הזה להציג בפניכם מה קורה, מה היחסים בין תקשורת, אקטואליה, ומה שקורה ביניהם. והשאלה הראשונה, נורית ואביב, האם התקשורת יוצרת מציאות או מסקרת אותה? אביב, נורית, ladies first, אומרים. נכון, זה מאוד לא מנומס. טוב, דבר ראשון, בוקר טוב ומזל טוב למי שמגיע, מזל טוב. מזל טוב. ביום כזה אני מרגיש שאנחנו יושבים ככה, זה כמו הנידונים, עוד מעט יקריאו את התיקים נגדנו. כן. צבי, השאלה שלך היא שאלה שמאוד מטרידה אותי הרבה שנים, ואני הצלחתי במרכאות גם להתפרנס ממנה, כי זה דבר שאני מקדיש לו המון זמן בהרצאות כאן באוניברסיטה, ואני אומר חד משמעית, זאת אומרת, ואני מוכן להתעמת עם כל אחד, התקשורת חד משמעית בונה מציאות. התקשורת לא מסקרת, וזה בניגוד למה שדווקא התקשורת מתיימרת לומר שהיא. בפוקס ניוז כתוב, הם אומרים, יש להם כזו שקופית, We report, you decide, אנחנו רק תחנת מידע, אנחנו מעבירים את האינפורמציה, אתם תחליטו, ובניו יורק טיימס כתוב שם בצד שמאל למעלה, everything that fits to print, זאת אומרת, אנחנו, רק מה שראוי אנחנו מפרסמים, לא מה שלא ראוי, אבל זה קשקוש, זה פשוט קשקוש, ואני בקצרה אתן שתי דוגמאות לזה. הדוגמה הקלאסית מבחינתי, זה בשני תחומים שאחד מאוד יקר לליבי ואחד יקר לביטני. היקר לליבי זה ספורט. אנחנו, יש עכשיו, שיש פוטבול אמריקאי, אנחנו פה במדינת ישראל שומעים רק שיש את הסופרבול, אז אולי מדברים על התוצאה של המשחק. בייסבול, אנחנו בכלל לא יודעים מה זה, זה נראה לנו משחק שמפגרים, תסליחו על הביטוי. איך זה יכול להיות שבן אדם אוהב לצורך העניין כדורגל, ובמצרים הוא יעדיף לראות סקווש? איך זה יכול להיות? זה בגלל שהתקשורת כיסתה וסיקרה ולימדה אותנו לאהוב את זה. זאת אומרת, אם יש כדורגל גרמני, זה לא מעניין אותנו, ספרדי זה מעניין אותנו. מיכל נוסעת היום לראות כדורגל באיטליה, אבל איטלקי זה כבר לא מעניין אותנו. תשלחי לנו תמונות, מיכל. אז זה בגלל שהתקשורת לימדה אותנו לא. אני אתן עוד שתי דוגמאות קצרות. פעם, וזה בגילאים, החמאתי למיכל על הטעם הספורטיבי שלה, אני אחמיל גם על הגיל, פעם לא היו תוכניות בישול, אם אני לא טועה, הייתה רק רות סירקיס, כן. או כל במקרה הכינותי מראש, וזה תמיד הפך להיות בדיחה. ואם אתה לא תלמד, אתה תהיה טבח. היום טבח זה סלב, השף, מאסטר שף, שף מחשף, קרב מחשפים, קרב שפים, קרב סכינים, זה פתאום הפך להיות איידול. למה זה הפך להיות איידול? כי התקשורת יצרה את זה כאיידול. והדבר השלישי והאחרון, בדרכי לכאן שמעתי שתי תוכניות בוקר, היום, כמו שאמרת עצמי, זה יום מעניין, שמעתי כמעט במקביל את כל ישראל ואת גלי צהל. מי הגיש כל ישראל? הגיש עמית סגל וירון דקל. מי הגיש בגלי צהל? תמרי שלום. היום תמרי שלום. את מי החליפה היום? את אילנה דיין. מאיפה כל אלה באו? איפה הם היו? בגלי צהל. והם חזרו עכשיו, ראו כבר בתאגיד. וזה בפור, השני כבר ערוץ 2, ערוץ זה. הם אנשים שעושים לנו את התקשורת, זה אנשים שבאו מאותו מקום, פחות או יותר עם אותו, עם אותם אלמנטים צפונבונים, נשים רגע את עמית סגל בצד. יש כאן בעיה רצינית, ועכשיו מה הבעיה עם זה? כי הם מסקרים את מה שיקר לליבם, את מה שמעניין אותם. לכן אתם לא תשמעו דעות אחרות. עכשיו, אני לא בא נגד האנשים האלה, זה פשוט המטען האינטלקטואלי, החברתי, שממנו הם באו. וכשיש תאונת דרכים, אני לא יודע מה, במגדל העמק, ואומרים, בתאונת דרכים שהייתה במגדל העמק, ונהרגו שני אנשים, אתם אומרים, יואו, זה בס, נכון? אחמד מחמוד ויוסף, לא מעניין, יאללה, תעביר, זה לא מעניין, למה? ערבים, לא מעניין. זה לא יקר לי לבינו, אז כבר לא ידברו על זה, לא יסקרו את זה יותר, ומלמדים אתכם שזה לא מעניין. ואם תהיה רעידת אדמה באיראן, ורעידת אדמה בלונדון, בלונדון ישלחו צוותים וכתבים, יגידו, וואו, איזה טרגדיה. באיראן, לא מעניין, מקסימום אנחנו נמחא כפיים. למה? כי לונדון יקרה לנו, אנחנו כל יום עושים קניות בלונדון, עושים לראות כדורגל, הכל שטויות, התקשורת קובעת חד משמעית מה תרצו ומה לא תרצו, מה תאהבו ומה לא תאהבו. היא לא עושה את זה בהכרח בכוונה, היא לא עושה את זה ביממה אחת, בלונגרן זה מה שקורה. נורית, את מסכימה על הדברים האלה? וואו, אחרי שדיקית את כולם, מה זה? אני מסכימה, אבל אני חושבת שזה חלק אחד של התמונה.
החלק השני של התמונה זה שבסופו של דבר התקשורת גם בעצם מצביעה על מציאות שקיימת. בואו תראו מה קרה לנו בשנים האחרונות. דיברת על מאסטר שף? אני חושבת שלפני שמאסטר שף הגיע למסך, הייתה איזושהי התנהלות תת-קרקעית בחברה הישראלית שהפכה את האוכל לסוג של סלב, ומפה זה התגלגל הלאה לכיוון הטלוויזיה. זאת אומרת, בסופו של דבר, השינוי הטכנולוגי שהגיע בתקופה האחרונה, עשה לנו דבר אחד. הוא בעצם עושה כל יום סקר מחדש. ברגע שיש נושאים שברשת הופכים להיות נושאים שהם מאוד משמעותיים, התקשורת, המדיה המסורתית, לא יכולה להתעלם מהם. ולכן היא לוקחת משם, והיא קובעת סדר יום. עכשיו, מה בעצם הכוח האמיתי שלה? ובזה אני מסכימה לגמרי עם אביב. הכוח האמיתי שלה זה לתעדף. אנחנו מוותרים מראש על הרצון לתעדף את המידע. כל המידע מגיע. היום כל בן אדם מגלי צהל או לא מגלי צהל, כל אחד מאיתנו, הוא יכול להגיד את עמדתו, ויכול להגיד את דעתו, ויכול לנסות לגייס המונים ברשתות. הכל נכון. אבל כדי שזה יהפוך להיות חלק מסדר היום, אנחנו נותנים למדיה המסורתית את הכוח לקבוע את סדר היום. וכאשר המדיה המסורתית היום, כל היום, מנפחת לנו את השכל עם סיפור החלטתו של מנדלבליט, אז ברור לחלוטין שגם אם נרצה או גם אם לא נרצה, אנחנו נחשוב שזאת ההחלטה הכי חשובה בעולם. אבל היא לא תורחת להגיד לכם שבסופו של דבר ההחלטה עצמה תהיה ב-2020. היא לא תהיה עכשיו. אנחנו נעבור בחירות, ורק אחרי הבחירות יהיה שימוע, ורק אחרי השימוע יהיה החלטות, וזה יכול לקחת זמן, ובאמצע יש פסח ויש קיץ. זה לא מה שיקבע, זה לא מה שחשוב עכשיו. מה עושה המדיה? המדיה באה אליכם ואומרת, חברים, יש פה נושא שהוא מאוד מאוד אקוטי, הנה אנחנו מניחים לכם אותו על השולחן, אנחנו נדבר עליו כל יום, כל היום, במשך שעות, אנחנו נייצר פה דרמה, גם אם אנחנו רוצים, גם אם אנחנו לא רוצים, זה חלק מההוויה של החיים שלנו, זה מעצב מציאות, וכשנלך לקלפי, כנראה שזה גם יהיה לנו איפשהו בתת מודע. אז דורית, אני רוצה להמשיך, הזכרת את הקלפי, תכף נדבר על ההחלטה להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה, אז בעצם אנחנו כצרכני תקשורת, הסטודנטים כאן, ואנחנו, איך אנחנו בעצם צריכים להתייחס אל התקשורת בתקופת בחירות? הרי אנחנו עכשיו כמעט 40 יום, 39 יום לפני הבחירות. התקשורת, אתם אומרים שהיא מעצבת, היא קובעת את סדר היום, היא קובעת מה אנחנו נראה, נקרא, נשמע. מה, איך הציבור צריך להתייחס אל התקשורת בתקופת בחירות? קודם כל, התקשורת היא צבא. ברגע שהנאום של גנץ משודר בלייב, היא כבר אמרה, החבר'ה פה בקיאים מאוד בשאלת המדע ההכרחי מול המדע התחרותי, הם יכולים, אני מקיימת איתם דיונים בקורסים כל הזמן על השאלה הזאת. ברגע שהתקשורת החליטה שגנץ הוא המתחרה האולטימטיבי של בנימין נתניהו, והיא מחליטה לשדר בלייב, והיא יוצרת שידורים, והיא מייצרת את הדרמה סביב זה, אז אתם כבר מבינים שגנץ כבר הוכתר. הוא הוכתר כמתחרה. לא בטוח שאם התקשורת הייתה מתייחסת אליו כמו כל אחד אחר, כמו כחלון לצורך העניין, אני מניחה שהמספר המנדטים שלו היה שונה. אני יכולה להגיד לכם, יש לי ילדה בת 8.5, שמן הסתם עוקבת אחרי האקטואליה, וכל בוקר מחדש היא שואלת אותי, למה לא שמים את כחלון? עכשיו, אין לי מושג למה היא החליטה שצריך להצביע לכחלון, אבל היא רוצה להצביע לכחלון. היא מחכה למחיר למשתכן, נורית. היא מחכה, כן. לא, אם היא תקנה עכשיו דירה, עד שהיא תהיה בת 18, אבל היא כל הזמן שואלת את השאלה המאוד מאוד מאוד תמימה, שאומרת, למה לא מרים אותו? למה מתעלמים ממנו? אם היה פה אלי ישי, הוא היה אומר לך, שאם עמית סגל היה שם אותו בסקרים, גם כשהוא אומר, אני לא עובר את אחוז החסימה, הוא היה עובר את אחוז החסימה, כי הוא היה חלק מהמשחק. אורלי לוי אבוקסיס היא אישה שהמדיה, לפחות עד לפני שבועיים, הכתירה אותה. כמי שתעבור את אחוז החסימה, האם זה היה נכון? סביר, אני אומרת לכם שזה לא היה נכון. אבל יש פה מין סוג של מעגל, ולכן כשאתם הולכים להצביע, תעצרו, תשאלו את עצמכם את השאלות הרציונליות. לא את כל השאלות האמוציונליות. אנחנו מצביעים בדרך כלל מתוך הרגש, תעצרו, אתם הדור החדש, אתם הדור הצעיר, תחשבו רציונלית, תחשבו מהשכל. מי בסופו של דבר יהיה זה שייתן מענה למה שאתם חושבים, למה שאתם חושבים, לא משהו שמישהו אחר חושב, כנושאים החשובים ביותר לכם ולחברה הישראלית. אתם תצביעו בהיבטים האלה, זה הדבר היחיד שאני יכולה להגיד, כי בסוף המדיה באמת עושה את שלה. תראה מה קורה למפלגות החרדיות. תמיד אנחנו לא מצליחים לסקר אותם נכון. תמיד הכוח שלהם יותר ממה שנתת להם. ת,
תראה מה קורה מהמפלגות הערביות, בדיוק אותו דבר. בוא נחשוב, מפלגות ערביות, כמה מהמפלגות הערביות, כמה שמעת על הפילוג במפלגות הערביות, שבעיניי הוא פילוג מרתק. הוא מרתק, הוא ישפיע ישירות על, על החברה הישראלית, הוא ישפיע ישירות על הכנסת. השאלה אם יהיה בלוק חוסם או לא יהיה בלוק חוסם, מאוד תלויה במי יהיו הערבים שייצגו את ערבי ישראל. שאלה מעניינת מאוד. התקשורת הישראלית אומרת לא מעניין, אנחנו מתקדמים הלאה. אביב, מה התפקיד של התקשורת בבחירות האלה? וואה, זו שאלה טובה. תראה, אני מצד אחד יש לי הרבה מאוד ביקורת לתקשורת, ואני אומר שהתקשורת היא זו שמעצבת, אני די שותף למה שנורית אמרה, חוץ מזה שהילד שלה רואה... ילדה. הילדה בגיל 8 עם אקטואליה, צריך פה טיפול, אבל, אבל לא, אני באמת מסכים עם, עם הגישה הזאת, אבל אני חושב שאנחנו טיפה חריפים מדי עם התקשורת, כי זה לא בהכרח שהתקשורת יושבת באיזשהו... נכנסת לחללית בראשית ואומרת, אוקיי, אנחנו נעשה 1, 2, 3, 4. נכון שהתקשורת, והתקשורת היא זו שלמשל יצרה את החיבורים האלה, היא זו שדחפה לחיבורים האלה, היא זו שנתנה את הלגיטימציה לבני גנץ להתאחד עם בוגי אלון. והיא הפעילה לחץ על גבי אשכנזי להצטרף. והחיבור הכי לכאורה לא טבעי לחבר את אלון עם לפיד. אבל, וזה פרי עמלה, ממש פרי עמלה של התקשורת, ובנוסף לזה כמובן הסקרים, שסקרים בנו פה מציאות ולא שיקפו מציאות, ועכשיו גם יש את מה שאומרת דורית על האם העובדה שהערבים ינהרו בהמוניהם, אגב נתניהו אמר ינועו ולא ינהרו, אבל זה, התקשורת החליטה שזה ינהרו, זה עוד דבר, תשימו לב, אם מישהו יראה את ההקלטה זה ינועו בהמוניהם. עכשיו אני חושב שיש הבדל בין ינועו לינהרו, אבל החליטו שזה ינהרו וב... תודעה שלנו הם ינהרו. אז נכון, התקשורת יש פה איזשהו תפקיד, אבל אנחנו טיפה מגזימים עם זה. עובדה למשל, שבכנס הראשון שעשה בני גנץ, הכנס הפוליטי הראשון שעשה בני גנץ, באו המון אנשים לתמוך בו עוד לפני שהם ידעו מה, לא שבכך יודעים היום, אבל, היום לא אבל, אבל קל וחומר עוד לפני שהוא בעצם... הודיע שהוא מתמודד והשיק את המפלגה שלו, כבר באו המון תומכים. ואני שאלתי את עצמי, איך, על פי מה? אז זה לא בהכרח תקשורת. אנחנו גדלים בעולם שבו יש איזושהי הרצאה, אולי לגיטימית, לגנרלים, לאנשים מסוימים, לאנשים שנראים בצורה מסוימת. אני לא יודע מה, וזה לא משנה מה. אבל זה לא, כאן אין, צריך להיזהר, אין פה איזה קונסולציום שאומר, אוקיי, בוא עכשיו נריץ את זה, נדפוק את זה. נכון שיש גלים, ואמרתי לכם, זה איזשהו משאלת לב של חלק מהעיתונאים, שבחלקם באו מאותו קור היתוך. הנה מצטרפת אלינו תרזה זיסמן, שנתקעה בפקקים מירושלים, ועורכת שש עם עודד בן עמי, שאתם בטח צופים ערב ערב. תרזה, אפשר כבר לשאול אותך שאלה, או שאתה צריכה עוד להתאושש? בקטנה, תן לי לנשום טיפה, אבל תשאל, אני זורמת. קודם כל, דיברנו על זה שהתקשורת היא בעצם מעצבת מציאות, בונה מציאות. ספרי לנו איך אתם בשש עם, תוכנית שהם מאוד מאוד נצפית, כאילו, איך אתם בונים את הליינאפ? ממתינים להחלטת היועץ, ואז רואים מה קורה. לאן נושבת הרוח. כן. פונים מראש לכל מיני אנשים, כמו למשל, לכל מיני פרשנים, כמו למשל אביב בושינסקי, שאני מניחה שיופיע היום ברפי רשף. הוא מקפיד להופיע שם. ראיתי אותו אתמול שם. כן. לא, האמת היא שאנחנו... הוא לא אוהב לבוא אליכם, הוא בא רק לרפי רשף? די, זה לא פרשן. זה, כן, זה כבר עניינים פנימיים, אתה חושף פה מאבקים פנימיים. אנחנו מניחים על פי כל מה שאנחנו יודעים, פחות או יותר, ועל פי כל הפרסומים, מה תהיה החלטת היועץ. ואנחנו פונים גם לאנשים, גם לפוליטיקאים מהליכוד, שכרגע בוחרים עוד לא להחליט, וגם לפוליטיקאים מכחול לבן, כמעט אמרתי יש עתיד או זה, אני עדיין לא רגילה. חוסן ישראל. כן, זה כבר כחול לבן, וגם אבי גבאי שיופיע אצלנו היום, אנחנו כבר יודעים פחות או יותר, כמובן שיהיה, אני מקווה שיהיה גם נציג מכיוונו של ראש הממשלה, כמו למשל עורך דין או יועץ, אני מניחה ומקווה שזה יהיה עורך דין,
ומישהו שייצג את אותו, ראוי שנביא את כל הדעות ונביא פרשנויות של הפרשנים שלנו ושל פרשנים חיצוניים, ובעיקר את העובדות עצמם, את אותם דיווחים, את אותה החלטה של היועץ המשפטי לממשלה, שבעצם תימסר כקומוניקט ולא במסיבת עיתונאים. אנחנו מנסים עכשיו לברר באיזו שעה הטיסה של מנדלבליט, כדי לנסות להבין מתי כבר תצא ההודעה. אנחנו נקווה שהיא לא תצא בזמן שאנחנו פה בפאנל, שיתנו לך קצת זמן. השאלה תיזה, את שותפה לעמדה שהוצגה כאן קודם, לא שמעת את התקשורת בעצם בונה את המציאות, מעצבת את המציאות עבור צרכני התקשורת? אני תוהה עם השאלה הזאת, עם התשובה, איך לנסח את התשובה. אני לא חושבת שהתקשורת מייצרת מציאות ברמת הממציאת מציאות. יש פה הבדל מאוד מאוד גדול. אני חושבת שהתקשורת, התפקיד העיקרי שלה זה להביא את אור השמש למקומות המוחשכים, האפלים, שאליהם הציבור לא יכול להגיע. ואני שומעת הרבה פעמים ביקורת נגד התקשורת, ואני לא צריכה לחזור, כולם כבר יודעים, וכולם לפעמים מרגישים את זה בעצמם. אבל תחשבו לכם, תארו לכם עולם שבו התקשורת לא הייתה. ואפשר לראות מקומות כאלה, כמו למשל צפון קוריאה, וכמו למשל מדינות אחרות, שהתקשורת לא מאירה איפה שחשוך, ומאוד חשוך שם, מאוד מאוד חשוך שם, ואנחנו ממש לא רוצים להיות במקום הזה. והתקשורת צריכה להביא את השמש לשם, להאיר את המקום, ובשאיפה גדולה לתקן את המציאות. אבי בושינסקי, התקשורת מצליחה לתקן את המציאות. אנחנו רואים שבעצם מה שהתקשורת מעניין אותה, כבר אתה הזכרת את זה, זה בעיקר בישראל המרכז ולא הפריפריה. קולות הפריפריה די בעצם נדחקים. התורים בבתי החולים זה בעיקר במרכז הארץ. אף אחד לא יגיד שבטבריה, בית חולים פוריה, אין שם מכשור רפואי מספיק משוכלל, או ביוספטל באילת. התקשורת by definition מזלזלת בפריפריה, ונתן לזה דוגמה. כשאני למדתי בקורס כתבים בכל ישראל, לימדו אותנו שאתה לא צריך להיות too sophisticated, דבר, היום אומרים דבר חלש, אז היום אומרים דבר פשוט. למה? כדי שהגברת מסעוד המסדרות תבין, אוקיי? מסעוד המסדרות, כי בסדרות יש רק מסעודות והן בקושי מבינות. יש עיתונאי לשעבר שהוא אולי עוד שנתיים מראש ממשלה, יאיר לפיד, שאומר, גברת ריקי מחדרה. ריקי כהן מחדרה. היא לא יכולה להיות ריקי ברדיצ'בסקי, כן? היא צריכה להיות ריקי כהן מחדרה. זאת אומרת, זה ה-state of mind של יצירה של התקשורת. אמרתי מקודם, אירועים, ואני חושב שתרזת תסכים איתי, זה גם מסיבות כלכליות, אירועים שיהיו בפריפריה, מאחל מתאונות דרכים, רצח, היה אתמול איזשהו רצח, אם אני לא טועה, בצפון, שיצ'ור בקרמיאל, כן. אין סיקור תקשורתי לזה. אם זה היה בתל אביב, אבוי, השמיים נפלו פה. יש שידורים חיים. זה אצלי בבית, זה אני תל אביבי, מה? זה לא יכול להיות שזה יהיה אצלי. קרמיאל, טוב, מי סופר, אולי גם יחזירו את זה בחילופי שטחים. אז אני חושב שהתקשורת, כן, אם זה זלת בפריפריה, אני עוד פעם, אני מנסה להיות זהיר, זה לא בכוונת מכוון, זה לא שיושבים שם במערכת ואומרים, יאללה, בוא נדפוק את הפריפריה, בוא לא נשים על הפריפריה, או אלה בפוריה, העיקר שהבן שלי שהולך לתל השומר, קבל אחלה טיפול, זה לא בדיוק ככה, זה בגלל האוכלוסייה שמרכיבה את התקשורת. תן שתי דוגמאות לזה. שס, הזכירה נורית, זו אוכלוסייה רצינית מאוד בקרב הדמוגרפיה הישראלית. כמה אנשים שלצורך העניין מזוהים עם שס, אתם מכירים, או מבחינת הפרופיל, כן, חליל, לא קשור דעות פוליטיות, מבחינת הפרופיל, אתם מכירים בתקשורת הישראלית, במיינסטרים, לא ביום ליום וכולי, או אתיופים. אז אתיופים, אז יש את הסליחה על הביטוי, חיות מחמד, אצל, אם אני לא טועה, אצל עודד בן עמי, זה שיבל קרמי, או מי מגיש שם, יש את שיבל, יש את דגניה, ויש את... נכון, אותו דבר, אותו דבר, בדיוק, אותו דבר. זה מחמד, זה קישוט, זה קישוט, זה אנשים האלה הגיעו לגלי צהל כקישוט, ואני אומר לך כאחד שגם עבד בגלי צהל, הם הגיעו לשם, סיוון כהן, סיוון רב מהיר, כן, היא דתייה, היא לא דתייה, היא חזרה בתשובה, הנה, מה אתם רוצים, יש לנו גם איזה דתייה בפאנל. אגב, גם אני חושב שלצורך העניין, עמית סגל ככה הגיע, כחלק מעין תיקון של סטיות תקן.
עוד פעם, כל האנשים האלה סופר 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 מוכשרים, אין מוכשרים, לא יותר מסיוון ולא יותר מימית, אבל עדיין המיינסטרים של התקשורת, יש לו את התפיסה ויש לו את הגישה, ולכן הוא לא יספור את השסניקים, ואלי ישי בכלל יראה הזוי, אבל שלא יודע שמישהו אחר, אלדד יניב שמתראיין כל הזמן עם הארץ חדשה שלו, זה מאוד לגיטימי, הוא איש סופר לגיטימי, למרות שהוא מבחינת בבסקרים, הוא בדיוק שווה לאלי ישי, מבחינת הכוח או הגב הפוליטי שיש לו, אבל זה אחד מתמודד לגיטימי, וזה אחד שבכלל לא מצא את הדרך שלו בחיים. נורית, בהמשך לדברים האלה, כן. אחד, אני אומרת תמיד לסטודנטים שיש פער עצום בין כללי המשחק לבין הסולם הערכי. התקשורת היא לא ערכית, נקודה. בוא, אני אומרת לך את זה כמי שמנסה להילחם, שהסטודנטים האלה שלומדים פה, וכל דורות הסטודנטים שלימדתי, שנה אני מניחה שאני סוגרת חצי יובל של הרצאות ושל סטודנטים שעברו אצלי. הדבר שהכי גורם לי לסיפוק, זה שמגיע אליי בן אדם ואומר, תקשיבי, אני יודע לזהות את הסטודנטים שלך לפי הסולם הערכי שלהם. אז אני חושבת שהם מביאים איזשהו סולם ערכי והם מנסים לשנות אותו. עכשיו, אפרופו מה שאמרת, גם עמית סגל, אני נותנת לסטודנטים את הדוגמה תמיד של חנן בן ארי, גם עמית סגל הוא תל אביבי, תוריד לו את הכיפה, הוא תל אביבי. נקודה. חנן בן ארי יכול להיות חיית המחמד בבידור, כי הוא תל אביבי, תוריד את הכיפה, וגם סיוון, כל הפרופיל הוא פרופיל בדיוק. היא גדלה ברמת השרון, אבל חנן בן ארי יקבל חשיפה תקשורתית אדירה, לעומת ישי ריבו, שלא עונה לאותו פרופיל, אין לו את אותו ג'ינס, הוא לא שם את אותה חולצה, הוא לא יושב בבתי הקפה הנכונים בתל אביב, בואו נקרא לילד בשמו, ישי ריבו, אז הוא חי באיזשהו מקום אחר, והשירים שלו קצת יהודים מדי, אז הוא לא יעשה ויקיפדיה, את מי אנחנו בעצם, את מי התקשורת תעצים, אפילו כחיית מחמד, רגע, אני, שנייה. ישי ריבו, אני חושבת שהוא יותר מושמע בגלי צהל עכשיו. ישי ריבו עכשיו, רגע, אז את לא חולקת עליי, את לוקחת אותי בדיוק צעד אחד קדימה. אני חושבת שמה שקורה פה בחמש שנים האחרונות, זה שחלקים גדולים באוכלוסייה אומרים, חברים, עד פה, גם אנחנו רוצים. עכשיו לא תיתנו לנו, ניקח. איך ניקח? נפעיל את הרשתות החברתיות. אנחנו מתחילים להפעיל את הרשתות החברתיות, אנחנו מייצרים שם איזשהו בז, המדיה המסורתית מבינה את זה, ואני חושב שמי שהבין את זה נכון, אפילו לא לפני חמש שנים, אלא קצת לפני, היה אבי וייס. אבי וייס כמנכ"ל חברת החדשות, אני חושב שאחד הדברים הראשונים שהוא שם לעצמו כמטרה, זה לייצר איזשהו גיוון בחברת החדשות. תסתכלו דווקא על הדור החדש של חברת החדשות, שמתחיל בלי נעים ונגמר בשביל מנסור, זה אומר שיש שם הבנה והכרה שחייבים לפתוח. חייבים לפתוח כי אם לא תפתחו, תהפכו להיות לא רלוונטיים. זה לא נובע רק מערך, זה נובע מכללי משחק. כדי שהדרוזים יראו את חדשות 2, אתה חייב שהקול שלהם יהיה בפנים. אתה מבין את זה, ואת זה אבי וייס מבין, אני מניחה שגם גולן יוכפה זה עושה משהו דומה בחדשות 10, אבל לאבי וייס יש פה איזושהי זכות ראשונים על העניין הזה, מה שאומר גם לגביכם. יש לכם חלום, יש לכם רצון להשתלב, עם כל הכבוד, אתם לא בוגרי גלי צהל, מאמורה קטנה, מכה קלה בכנף, אבל אין לכם איזה, זה לא צריך לעצור אתכם. אתם רוצים להיות שם? אתם תהיו שם. אתם תהיו שם כי אתם רוצים, כי אתם טובים, כי אתם מצוינים, ולא משנה בכלל אם גלי צהל או לא גלי צהל. אז לא גלי צהל, אז במקום שתגיעו מיד, תגיעו אחרי 3 שנים, לא קרה כלום. המסלול שלכם יהיה יותר ארוך, אבל תגיעו בסוף. סיפור אישי, גילוי נאות. הייתי כתב של הארץ שלנו, פעם היה עיתון כזה של נערים, דבר לילדים, גם היה וגם מעריב לנוער, וניסיתי גם אתה יודע דבר לילדים, וניסיתי להתקבל, נקראת, אתם לא נולדתם, וכמובן שניגשתי לבחינות של גלי צהל, זה היה לפני הרבה מאוד שנים, וחשבתי שהניסיון שלי ככתב נוער מאוד מאוד יסייע לי, וראיתי בנים של מפורסמים, עיתונאים מפורסמים, אנשי שלטון שהיו איתי יחד בבחינות, והייתי נאיבי, ואמרתי, מה להם ולתקשורת? אף אחד מהם לא כתב משהו, לא היה בקי, ואני הייתי קורא המון ספרים וקורא את כל העיתונים, אז זה לא היה כמו היום. ובסוף, לאחר שעברתי את המבחנים, התקבלתי בלי פרוטקציה, עם אותם אנשים שכן התקבלו וכן היה להם קשרים,
אבל זה רק אני מספר את זה כדוגמה לכם, שאם אתם רוצים להיות עיתונאים, אנשי תקשורת, או מה שאתם רוצים להיות, פשוט תאמינו בעצמכם, ובסוף אתם תנצחו. כנגד כל הסיכויים, אני הייתי ירושלמי, היחיד, כל המחזור שלי היו תל אביבים, צפון בונים, בנים של, אבא שלי מוסכניק, ורצה רק להגיד לכם שהדוגמה הזאת, היום שאני פוגש אותם, כמעט רובם כבר לא עיתונאים, אני, שלא הייתי אמור להגיע, נשארתי עיתונאי, אז רק בהמשך לדברים של נורית, שאם אתם מאמינים בעצמכם, אז תלכו עד הסוף, גם אם זה לא במיינסטרים. רק צבי, אני חייב פה לעשות את הספוילר, אני חלום שלי היה להיות עיתונאי, ובגלי צהל לא כך חשבתי על זה, והגשתי בקשה להיות כתב במחנה, אם אני לא טועה אז רון בן ישי היה עורך שבמחנה, וקיבלתי מכתב שלא התקבלתי, ומפאת, אפילו לא הוזמנתי למבחנים ולא כלום, גם היה לי רקע של ילד שכותב, וכתבו לי שם שמפאת חסיון הנתונים, אני לא יכולים להגיד לי למה, עשיתי צבא רגיל, 5 שנים, אגב, צבא קצת יותר, עם קצת יותר חסיון נתונים, והכל היה בסדר, וכדי להתקבל לעולם התקשורת, הייתי צריך לעבור דברים שהם די דומים למה שלי נעים שהזכרת עברה, לי נעים עשתה כל מיני עבודות, מה שנקרא, של חפשים, כזה עבודות טרסר בתחנה, אז אני הייתי שינגימל בתחנה וככה נכנסתי, אבל הבעיה היא שאני חושב, ותסלחו לי, שאני שואל את הסטודנטים אצלי, מה אתם רוצים להיות, דוברים, יחצנים או עיתונאים, רוב האנשים, ואני חושב שאולי גם פה, יגידו שהם רוצים להיות יחצנים ודוברים ופחות עיתונאים, ואני רואה את זה למרות שעשיתי את שני התפקידים, אני רואה בזה הוכחה לירידת קרנה של העיתונות, וירידה בערכה של העיתונות, ובתפיסה של הציבור, בחשיבותה של העיתונות, למרות שאני חושב שכל אלה שחושבים ככה הם טועים, כי העיתונות זה דבר חשוב מאוד, יותר חשוב מיחצנות ודוברות, ואתם רואים שבסוף גם העיתונאים הופכים להיות הפוליטיקאים. תסתכלו מה קורה פה בבחירות. העיתונאים הופכים להיות דוברים. זה בלית ברירה, זה בשביל פרנסה. אני לא מכירה שום... זה בשביל פרנסה, תאמיני לי. אז קודם כל, הנתון המשמעותי הוא הנתון הכלכלי. אני חושב שיש בעיה אמיתית היום לחיות בכבוד מתפקידך כעיתונאי. אתה צריך להיות, לעבוד מאוד קשה בשביל שהמערכת תסכים לכך. אנחנו מכירים את זה מלא מעט עיתונאים שפונים אלינו עכשיו והופכים להיות דוברים או שמחפשים את העתיד שלהם. אני עדיין מסכימה איתך שלתקשורת יש תפקיד שהוא תפקיד מרכזי בחשיפה, בעשייה של לטובת החברה ככלל, אבל אני לא מצפה מהעיתונאי מה שציפיתי ממנו בעבר. אני חושב שהיום העיתונאים גם השתכללו, העיתונאים אומרים היום את עמדתם ואת דעתם, מה שהם לא העיזו לעשות בעבר. אני חושב שזה לוקח אותנו למקום טוב, לא למקום רע. אני יודעת מה חושב... אני לא בטוחה בזה, את יודעת? אני חושבת שזה שאני יודעת מה חושב עמית סגל, בעיניי זה מצוין. בעיניי זה מצוין. תרזה, מה את חושבת? כל מה שהוא מציג לי, אני יודעת שזה עובר תחת פריזמה של ימין חדש. אני חושבת שברגע שעיתונאי מביא דיווח ומביא גם פרשנות, כשאתה יודע את עמדתו האישית, זה פוגע ברמת האמינות של הדיווח. ואני מאוד, אם הייתי יכולה ככה להמליץ לחבריי, ומדי פעם אנחנו מדברים, אני מדי פעם אומרת לחבריי, וזה לא משנה איפה הם ומה דעתם, בתוך החדשות, אני חושבת שלפעמים זה מזיק להם, האמירת העמדות האישיות האלה. זה פוגע בעיקר בדיווח העיתונאי ובאמינות, שזה כל הפרסטיז'ה שלנו וכל המוניטין שלנו. האם יש דיווח שהוא דיווח עיתונאי היום במדיות המסורתיות? בוודאי שכן, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? יש דיווחים, יש דיווחים, המהדורה מורכבת, אני חושבת מ-70% דיווח ו-30% פרשנות. להפך, היום החדשות הולכים למקום שבו אתם מייצרים את החדשות. מה זה אומר? זה אומר שכל הסדרות עכשיו, שעוסקות בחינוך, שעוסקות בתיירות, שעוסקות במלונאות, זה עיתונאי מבריק אחד, יחד עם עורך מבריק אחר, שמייצרים חדשות. זה לא ההארדקור של החדשות, זה אחד. שתיים, אני רק לוקחת אותך לדיווח אחד. אתמול היה דיווח לקראת ההחלטה של מנדלבליט, וגיא פלג אומר, כל פרשת תיק 4000 החלה ונגמרה באילן יושע,
איש אמיץ אחד. נכון, זה מדהים. מה זה האמיץ? זה כדי לשמור על המקום. זה כדי לשמור על המקום. אני לא בטוחה שהוא אמיץ. אני מסכים איתך, שמעתי את זה. שמעתי את זה, לדעתי. לדעתי הוא עשה את זה, לדעתי הוא עשה את זה כדי לשמור על המקור, או שהיה לו פה איזשהו hidden interest, כמו שאומרים, אפרופו העתיקים בין עיתונאי למקור או משהו כזה, כי אילן יושע, אם הוא היה אמיץ דיו, הוא היה מתפטר, ואז עושה את מה שעושה, אבל הוא שם לקח בוכתות של כסף, ובמשך שנים כנראה גם הקליט את הבוסים שלו, אז אני לא בטוח שהוא דוגמה קלאסית, בטח לא איש אמיץ, אולי היו לו, אולי הוא יכול להיות אמיץ בערוב ימיו, אבל אני עדיין מסכים עם תרזה, אני חושב שלא עבדה תקוותינו, ושעיתונאים צריכים לשמור על האובייקטיביות שלהם, כי יש כאן איזושהי פרימה ברגע שאומרים, אוקיי, בסדר, הוא יכול להגיד שהוא כזה, אמנון אברמוביץ' יכול להגיד שהוא כזה, ועמית סגל יכול להגיד שזה כזה, ואולי זה טוב, כי אז אנחנו נדע לאמוד את המשקל הסגולי של הפרשנות שלו, אני חושב שזה דבר מסוכן, כי זה מגדרון חלקלק. כי אז כל אחד יבוא וינסה להטיף את הדעות הפוליטיות שלו, כמו שראינו, עם כל הכבוד, עם אושרת קוטלר, ואתם רואים שהיום התקשורת מכילה את זה, מכילה את זה. מה קרה עם אושרת קוטלר? היא אמרה, אוי, אני בכיתי וזה וזה וזה, והמשיכה הלאה. לדעתי, תקלה. תרזה, היית רוצה להגיב על אושרת קוטלר? השאלה, היום התקשורת... אני עבדתי עם אושרת קוטלר. אני עבדתי איתה, הייתי את ימיי הראשונים כעורכת, עשיתי איתה. אני חושבת שהיא טעתה טעות קשה, מרה, שפוגעת מאוד במעמדה של התקשורת. אני חייבת לומר שאני לא מצטרפת לעליהום הנוראי שהיא עוברת, כי אני מכירה אותה ואני בטוחה וראיתי שהיא לוקחת ללב וזה מאוד לא קל לה. ואני לא ממש, אני ממש לא מתכוונת להצדיק את דבריה אם היא טעתה בענק. אני מסכימה איתכם, היא טעתה בענק. ועדיין, אם אני ממשיכה אותך, אני חושבת שאושרת קוטלר אמרה את מה שהיא אמרה. אני חושבת שהיו 2,000 איש שכתבו, אני יודעת, שיש 2,000 איש שכתבו לרגולציה, והרגולציה, דוד רגב, אם אני לא טועה, התערב, וההתנצלות שלה היא לא ממקום שהיא מאוד רצתה. ועדיין, אני חושבת שכן. אני רוצה לראות את אושרת קוטלר על המסך. ואני רוצה שהיא תגיד את עמדתה, ואני רוצה ש2,000 יתלוננו, ושעורך חברת החדשות יחליט, שהיא לא תהיה על המסך. אני לא. זה מה שאני רוצה, אני רוצה שהיא תגיד, אני מעדיפה את זה, מאשר שאני יודעת מראש, מה אושרת קוטלר חושבת, ושאושרת קוטלר עכשיו תשחק את המשחק הלא אותנטי הזה. אני מעדיפה שהיא תהיה אותנטי. את רוצה להגיב? מה שאני מנסה להגיד לך, שגם אם הוא יבוא עם האג'נדה הזאת, הוא יחשוף את העמדות האישיות שלו. אין חיה כזאת. לא נכון. לא. מה הדעות הפוליטיות של עודד בן עמי? מה הדעות הפוליטיות של אודי סגל? מה? לא. באמת. טוב. מה הדעות של גיא פלג? או, באמת. הוא עיתונאי של... עובדה שאין פה הסכמה, עובדה שאין פה הסכמה מראה שאנחנו לא יודעים מה הדעות הפוליטיות שלו. נו. לא נכון. לא נכון. דבר ראשון, זה לא להסתיר. דבר ראשון, הם לא יכולים להטיף. הם לא יכולים להשתמש, הם לא יכולים להשתמש בפלטפורמה הזאת. הם לא יכולים. כמה פעמים עמית סגל, אושרת קוטלר ושות, מוצאים את עצמם מול המסך ואומרים לעצמם, טוב, אני עכשיו על המסך, הרגולציה יכולה עכשיו לפקח. איזה רגולציה? יש שום רגולציה. אני לא אגיד כלום, אבל אושרת קוטלר כל היום מצייצת בטוויטר, ועמית סגל מצייץ בטוויטר. החבורה הזאת היא חבורה פעילה, יש לה אג'נדה, צריך להגיד את זה בכל. לא. אני לא יכולה לשאת
את כל הניסיונות האלה להפוך את האנשים לניטרלים. הם לא ניטרלים, הם לא ניטרלים, הם לא אובייקטיביים, ולהפך, אני רוצה שאושרת קוטלר תגיד, אני מעדיפה שהיא תגיד, כדי שאני אגיד לה, גבירתי, אלה העמדות שלך, בעמדות האלה, את לא יכולה, שנייה, את לא יכולה לייצג, את לא יכולה לפרשן, את לא יכולה להגיד אותם בשיטה שאת אומרת אותם, אבל אני מעדיפה את האותנטיות של אושרת קוטלר מאשר את הצביעות של היתר. אז רגע, אני רוצה כאן, השאלה שלך, מה שמך? מיכל, מה השאלה שלך? תשאלי. מה הצרה שלך? הודעה לעיתונות. הודעה לעיתונות. זה העמדות האישיות או שזה אובייקטיבי? כן. תרזה, כי מי שיושב בתקשורת, מה דעתך על האמירה הזאת? כי לא היה כלום. אני חושבת בסופו של דבר שעדיף שעיתונאים ישמרו את הדעות שלהם לעצמם ויביאו דיווחים וחדשות. זה מה שעדיף. אני חושבת שזה טוב גם לכלי התקשורת שלו, גם לכלי התקשורת שבו הוא עובד, ואמינות זה הדבר הכי חשוב. יש מחר ויש מוניטין שנמשך לאורך שנים, ואני חושבת שזה המפתח לכל, ואני יודעת שזה היום נפרץ, ואמרתי שאמרתי בעבר גם לחברים שלי, זו דעתי האישית, אני לא חושבת שקולו של עיתונאי שווה יותר מהקול שלך. דעתו של עיתונאי והקול שלו בקלפי הוא קול אחד, כמו שלך, דעתו לא נחשבת יותר מקול של כל אחד מאזרחי המדינה. אבל הוא מפיץ את הדעה שלו. איך יכול להיות שמסלול הקידום החדש בפוליטיקה הישראלית מתחיל ונגמר בתקשורת, ואנחנו אומרים שהם אובייקטיביים? מיקי חיימוביץ' ישבה שנים על המסך, אני מוצאת אותה כאישה הראשונה של בני גנץ ויאיר לפיד, וכשהיא הייתה שם לא ידעתי מה הדעות שלה, אני העדפתי, אני אומרת לך היום בדיעבד, היה עדיף שאני אדע מה הדעות שלה, כדי שכשהיא מגישה חדשות אני לא ממש אופתע למצוא אותה באיזושהי מערכת פוליטית. כולם נמצאים במערכות הפוליטיות. לא, אני חושב שאי אפשר לקחת את התקשורת ולהפוך אותה לבת ערובה של הדעות שלך. אתה רוצה להיות בתקשורת כזאת, לך לביביטון, לך לביביטון, תעשה את זה שם. אז בסדר, אוקיי, אבל כשהייתה, כששלי יחימוביץ' עבדה בקול ישראל, ואני חושב שצבי, אז היה כתב מפלגות באותה תקופה, אני חושב שהייתה, היא הגישה את הכל דיבורים, אני אומר לכם, כאחד ששידר, והייתה בעל המשמר. נכון, ואני אומר לכם, כאחד ששידר אצלה לא מעט בתוכניות, היא הייתה סופר אובייקטיבית, ועשתה עבודה לילה ולילה. יכול להיות שבמקרה של מיקי חיימוביץ', אם כחלון היה קורא לה, אם כחלון היה קורא לה להציל את הבשר אצלו, והייתה מקבלת שם, אז יכול להיות. את הרעיון שהיא מקיימת עם חבר הכנסת אסף, סילבן שלום, כשהיא כבר סגורה עם אמיר פרץ, היא לא מספרת את זה לאף אחד. זה משהו אחר. זה בעיה אתית. זה בעיה אתית. זה משהו אחר. זה משהו אחר. עכשיו, רגע, עוד משפט לפני הערה. נאמר פה לגבי, הזכירו כאן את הרגולציה ואת אושרת קוטלר, תלכו למועצת העיתונות. במועצת העיתונות, יש תקנון האתיקה של מועצת העיתונות, אפשר להגיש תלונה למועצת העיתונות, ועל פי התקנון, מה שעשתה אושרת קוטלר, היא עברה על תקנון האתיקה של מועצת העיתונות, הבעיה שאתם יודעים מי עומד שם בראש מועצת העיתונות. סוג של, כן. ואפילו שופטת לשעבר, דליה דורנר, שרצתה דרך השמאל להיות נשיאת המדינה, אז היא תטפל בזה. הוא לא יודע. הוא לא יודע. בדיוק. נכון? זה הבעיה. אתה היום לא חשוף רק לחדשות, תצטרף לטוויטר, אתה חשוף לגמרי. כן, אנחנו רואים החום, את גם רצית להגיד? מה שמך? רגע. כשאני צופה בחדשות 12, אין לי שום ראייה ניטרלית, אני יודעת בדיוק מה הדעות שלהם, שאני שמעת את אמנון אברמוביץ' מדבר, אני יודעת מראש שהוא משחיר את ביבי, אין שום סיכוי שאני אשמע ממנו מילה טובה, הם גומרים אותו, אתה יודע שאין שום סיכוי, אני מצביעת ליכוד, המשפחה שלי באה מבית של ליכודניקים. אז איך קיבלו אותך לאוניברסיטה? אתה מבין? כסף קונה הכל בחיים. רק בגלל זה, הייתה לך... וזאת מהפריפריה, כן? מאיפה את? אני מתל אביב.
אני חושב, לא. למה? אם אני פלסטינאית, אני עומדת פה והם נותנים לי לזה, אתה משלם, הכל עובר. אבל אני חושבת שברגע שאני שואל, אני אנחנו רוצים להקליט את זה פשוט ש... אני חושבת שכשאני רואה בעיקר חדשות 12, עכשיו קצת יותר, 13-10 בחיים לא ראיתי, אני צופה המון בחדשות, מ-5 עד 9 אני צופה בחדשות ברצף. לא יכולה לשמוע את אמנון אברמוביץ', לא יכולה לשמוע את הדעות שלו, לא יכולה לשמוע את ההקצנה שיש לו, את עודד בן עמי, את צופה בעודד בן עמי? עודד בן עמי אני צופה, אבל הם קיצור... רגע, אני צופה כל הזמן. אבל אני חושבת שהשטיפת מוח שאנחנו עוברים, אתה לא יכול להיות, ברגע שיש להם את השופר הכי גדול, אין להם שופר כמוני. אין להם, יהיה שופר מאוד מאוד גדול שהם יכולים לדבר ולהגיד, ולי אין מה שאני יכולה להגיד. אני יכולה לכתוב בפייסבוק, אני לא כזאת כאילו פעילה, זה בעקבות הדעות שלי. אז הגיע הזמן, לא? כן, אבל, אני, אבל זה, לא אותה, זה לא אותה פלטפורמה בכלל. אבל אם זה יבעבע מלמטה, זה יעלה למעלה. אני, זה כאילו, זה לא מספיק גדול, וכשאתה משחיר אותם, מה שביבי עובד, אני אומרת לך שאם לא הייתה כזאת, אם היה ערוץ חדשות, ימני, שהוא גדול, לא כמו ערוץ 20. ערוץ 20. ערוץ 20 הוא לא כזה גדול, אין לו כאלה אחוזי רייטינג. אם היה ערוץ 12 ככל ימני וערוץ 13 ככל שמאלני, או שפוי כלשהו שהוא לא שמאל קיצוני, כל הסיפור של נתניהו, תיק 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, לא היה נחשב בכזה גודל כמו שהצימו את זה, כמו ששפו לנו את המוח, כמו שאני מצביעה של ביבי, שאני באה מבית ליכודניק, סבא וסבתא שלי וכולם, ורואה את ביבי אחרת, כי שטפו לי את המוח, כי אני לא מסתכלת כבר אותו דבר, בגלל מה שהם עושים. כן. מה שמך? בוא, בוא, עמית. אז... להעביר את דביר. בוא למיקרופון, בוא. בוא. בוא, בוא לפה. בוא תשתתף. תעמוד פה שירו אותך, בוא. כן. כשינון מגל, דביר. דביר. כשינון מגל היה כתב די בכיר בתקופה של ערוץ 10, ב-2005, אומר, אני ב-2004-2005, סתמו לי את הפה, לא נתנו לי להתבטא, לא נתנו לי לדבר, עשו מני חתיכה שבובה, וכל פעם שמו אותי בצד, ולא נתנו לי להגיד ולסקר כמו שצריך, את הגירוש מגוש קטיף. מה לא רוצה? לא קונה את זה. לא קונה את זה בשקל. קשקוש בלבוז. כן. אז הוא שקרן, אוקיי? תגיד שינון מגל שקרן. הוא שקרן, ואתה לא יכול להאשים אותי כאחד שמגן התקשורת. אני לא. הוא שקרן, הוא עשה בזה כנראה שימוש פוליטי. ינון מגל עבד בכל ישראל. אני עבדתי בכל ישראל. מעולם. אבל מעולם לא השתיקו אותי. הייתה פרשה, לא יודע, אולי הדר שנולדה אז, קוראים לה בראון חברון, אוקיי? זה היה בשנת 97. בסדר? זו הייתה חקירה הראשונה אגב שנתניהו עבר, מאז ברוך השם כל יום חקירות. והיה שם סיפור שהוא עשה איזשהו קומבינה, היועץ משפטי לממשלה, לא משנה. חשפה את זה איילה חסון, מהערוץ הראשון. אני עבדתי בכל ישראל, אותה תחנה, אותו הרשת. אני כתבתי שהסיפור הזה לא ייגמר בכתבי אישום והוא כנראה די קשקוש. וזה הסתיים בקשקוש. אף אחד לא בא וסתם לי את הפה. אז חברך קירשנבאום התבאס ממני, הוא היה... הוא היה מנכ״ל הרשות השידור, התבאס ממני, אבל אף אחד לא אמר לי, אדוני, בוא, אתה מקלקל פה את העסק. אז שלא, שינון מגל לא התבכיין, הוא עשה מזה פוליטיקה. אז יכול להיות שזה סיפור ספציפי, אבל בסופו של דבר, בסופו של דבר, ב-2004-2005, שהתקשורת לא יכולה להגיד, שהיא עשתה דברים הוגנים, ולחלוטין ראו שיש צד אחד ברור, כמו שרואים עכשיו בתקשורת, צד אחד ברור, שצובעים אותו בצבעים, כאלה כמו כחול לבן, וצובעים את בנימין נתניהו בצבעים אחרים. ב-2004-2005 התקשורת לא עשתה את הדבר, לא היה משחק הוגן, נקודה, ראו את זה בכל דבר. כמו גם היום, כמו גם היום, בסופו של דבר כשיש לצערנו פיגועים לחלוטין, אם יש הרוג אחד או שניים ביהודה ושומרון, זה עובר שתי דקות וממשיכים הלאה. אם בתל אביב קורה חס וחלילה פיגוע של הרוג אחד או שניים, 7 שעות שידור חי. אין מה לעשות. אתה אומר לי שהתקשורת משחקת משחק הוגן? 6 בנימין משחק הוגן? ממש לא. רגע, תרזה, בוא ניתן. להגיד שעמית סגל מביא דעות מסוימות ורואים את זה, והרד ניר משחק משחק הוגן? ממש לא. אין שום בעיה, אם כל אחד אומר את דעתו. מה יש לך מהרד ניר? הוא מדבר על פוטין ועל ארדואן. לא, ממש לא, ממש לא. ממש לא, מי שצופה
מי שצופה בפאנלים של אולפן שישי, רואה את זה ברור, כשעושים פאנל, שם לחלוטין, כל כתב, לא, אני חס וחלילה, אני לא צופה בערב שבת, צופה אחרי, לחלוטין, כל כתב שם, כל כתב בכיר, מביע את דעתו לפרטי פרוטות, הוא יודע בדיוק מה הדעה של הרד ניר, מה הדעה של רוני דניאל שרוצה לעזוב את הארץ, כי לא טוב לו השלטון של ביבי, כל אחד אומר שם את דעתו. אז בוא ניתן לנו, תן לנו להשיב. אגב, זה לא ביבי, היה ליברמן אמר את זה. תן לנו, תחזיר לנו את המיקרופון. תרזה, אז מה את אומרת אחרי מה ששמעת ממנו? שאני מבינה שכל אדם שצופה בטלוויזיה יש לו דעות משלו, ושוב, אני חושבת ש... עדיף היה שהעיתונאים היו שומרים את דעותיהם לעצמם, זה באמת. עוד שאלות לפני, כן, מה שמך? חייל. אז בוא, בוא תבוא לפה. למה? חייל, בוא. חייל, בוא. חייל, חייל. הוא לא ייגע בה. טוב, ככה, בוקר טוב. יש לי שתי שאלות לנורי דווקא. אמרת שלא אכפת לך שכל עיתונאי יבוא ויגיד את בעצם דעה שלו. ומכאן אני אדע מאיפה בעצם הוא מגיע. עכשיו, זה יוצר הרבה בעיות, כי אם אני יכול לראות, לדוגמה, שיאיר לפיד עושה ראיון אצל רינה מצליח, והיא כאילו מוותרת לו על שאלות, ואתה מרגיש שהיא מרימה לו שלפני 8 שנים הם עבדו ביחד, וכשאתה רואה אותה עם את הראיון עם איילה חסון, אז איילה חסון מנסה להוציא. זאת אומרת, התקשורת שבאה לדברר ובאה להיות חלק מהבחירות האלה, שבאים להגיד לנו את הדברים, בסופו של דבר מוותרת לפוליטיקאי ונותנת לו את המקום שלו ואת הזמן מסך ולהקריא את כל הדף הפוליטי שלו, אז אני חושב שבאמת יש פה איזה משהו שהוא לא מסתדר עם התפקיד של התקשורת. והדבר השני, אמרת שאושרת קוטלר לגבי מה שאמרה שזה בסדר וזה כנה, ואם הרגולטור רוצה שיוריד אותה, אז אני אומר, אם את אומרת שסבבה כל אחד יגיד את דעתו, אז למה להוריד את אושרת קוטלר? זו דעתה. זה לגיטימי, זה מה שהיא חושבת, אנחנו במדינה שכל אחד יכול להגיד את מה שהוא רוצה. שתגיד, אנחנו לא מסכימים, יש לנו את הזכות ללכת להצביע ולשים 12 בשלט יום אחר כך. למה להוריד אותה? אז אני עונה לך. אחד, לגבי החלק הראשון של השאלה שלך, רינה מצליח ויאיר לפיד וכל מה שקשור בזה. תראו, יאיר לפיד בעצם בנה את עצמו דרך אולפן שישי, בואו לא נתבלבל. התוכנית של יאיר לפיד להקים את יש עתיד לא נולדה ביום שהוא הקים אותה. היה לו תוכנית סדורה, מלומדה, של הרבה מאוד שנים. הוא השתמש באופן ציני מאוד באולפן שישי, וכשהוא נשאל פעם אחר פעם, אז תמיד היה קשה להוכיח שאכן הוא עסוק בפעילות פוליטית. הוא תמיד הכחיש את זה. בעיניי זה הרבה פחות ראוי אם הוא היה אומר בתוכנית שלו, חברים, אני שוקל ללכת למערכת הפוליטית, אני מעדיפה את זה. אני מעדיפה את זה, את האמת, תמיד את האמת, ואני אומרת לכם את זה לאורך כל הדרך, אף פעם אל תשקרו, גם אל תהיו, אל תשחקו את המשחק, אל תהיו מניפולטיביים, תגידו את האמת שלכם. זה אחד. שתיים, לגבי אושרת קוטלר, אושרת קוטלר אמרה את דעתה, יש כאן 2,000 איש שחושבים שזה לא היה ראוי, מבחינתי, שישב גולן יוכפז, יקבל את התלונות האלה, ויגיד, אוקיי, היא מסכנת כרגע את הרייטינג שלי, אני מזיז אותה, זה מה שאמרתי. לא התכוונתי לזה שבעצם היא לא ראויה להגיד את הדברים שלה, התכוונתי לזה שבסוף הכוח נמצא אצלך, אתה רואה את רינה מצליח עם יאיר לפיד, זה לא מוצא חן בעיניך, תעבור, ואם רינה מצליח תביא 5%, אגב לגבי רינה מצליח אני לא מסכימה איתך, כי אני חושבת שהיא עיתונאית מצוינת, אבל אם רינה מצליח תהיה עם 5%, יישב אבי וייס ויגיד לעצמו, שמע עם 5%, יצפר לך, 5% זה בעייתי, בוא נראה איך אנחנו עושים שינוי. כן, אביב. אני חושב שזה לא מדויק, כי בסוף מה שיקרה זה אם יהיה את מה שנקרא הצבעה בשלט, אז התוכניות תהפוכנה להיות די בדיחה ויבואו אנשים. פופוליסטיות, פופוליטיקה. ישימו את זהבי, איך קוראים לו? זהבי עצבני. את זהבי ושפטל, זה מה שיהיה לך בטלוויזיה, כי זה מביא רייטינג. יש לתקשורת איזה... זה בדיוק הדוגמה. לתקשורת, זה בדיוק הבעיה, זה בדיוק הבעיה לתקשורת. לתקשורת יש הרבה מאוד אחריות. רוב האנשים שעוסקים בתקשורת, ואני חושב שתרזה תעיד על זה, הם עושים את זה לא בשביל הפרנסה, הם עושים את זה מתוך תחושת שליחות. וברגע שאתה מאבד את הדבר הזה, ומתחיל להיות שם השוק, ואומר, אוקיי, זה מביא רייטינג, זה לא מביא רייטינג, לך מפה. ובכלל, בוא נעשה את האח הגדול, כי זה מביא הכי הרבה רייטינג.
אז עם כל הכבוד, יש כאן בעיה. אני חושב שברגע שהתקשורת יורה לעצמה ברגל, באמצעות אושרת קוטלר ודומיה, ואומרת, טוב, יאללה, היום הכל מותר, מותר להגיד דעות וכולי, זו בעיה. נכון, אני מסכים עם הערה אחת שלך, שיותר חמור זה להסתתר. זאת אומרת, לעשות את הקמפיינים שלך, או להטיף את הדעות הפוליטיות שלך בהיחווה, מבלי להודות שאתה כזה, והדוגמה הקלאסית של הדבר הזה, לדעתי, זה ישראל היום. כי ישראל היום הוא עיתון שמשרת בן אדם מסוים, והוא לא מודה בזה. אתמול בלילה, כשכתבו שהיועמ"ש מתכוון היום לפרסם את ההמלצות שלו, מהר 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 פתחתי את הביב עיתון באינטרנט, לראות מה כתוב בישראל היום, ואין זכר לאמירה הזאת. היום הכותרת היא תמיד תהיה הפוכה. זו בעיה, זו בעיה של העיתונות, והנה, לזה יש הכי הרבה רייטינג, זה העיתון הנפוץ במדינה. למה הוא נפוץ במדינה? כי אנחנו מקבלים אותו בחינם, או בגלל שיש תשבץ מאחור. אבל זה משפיע, וזו תקלה איומה, ולכן כן צריך להקפיד על הדברים האלה, על אותם דברים אנכרוניסטיים, שאני חושב שתרזה ואני כל הזמן מדברים עליהם. תרזה, עד כמה אתם מושפעים מהרייטינג? כשאת בוחרת את האייטמים למהדורה של, לתוכנית של עודד בן עמי, עד כמה את חושבת שאת צריכה אייטם שיביא רייטינג? זה בהחלט, בהחלט שיקול. אני חושבת שרייטינג זה ממש לא מילה גסה, ובסופו של דבר רייטינג זה בסופו של דבר עניין, וכשאני צריכה לחשוב אם אייטם כזה הוא יותר מעניין או פחות מעניין, זה כבר אוטומטי אצלי. זאת אומרת, אם אתמול ראיינו בשש עם עודד בן עמי, ביום הפסגה של קים ג'ונג און וטראמפ, את החקיין של קים ג'ונג און, אז אתה יכול להגיד לי מלא דברים, זה לא רציני, מה עודד בן עמי, זה מה שהוא עושה, מה זה מראיין חקיין, זה מאוד רייטינג, וזה עשה באז, זה היה גם פאן, זה לא היה הדבר הכי עיתונאי שעודד עשה בחיים, אבל הוא עושה הרבה דברים עיתונאיים אחרים, בפתיחת התוכנית שלו, באמצע התוכנית שלו, ויש גם את החלק הזה. זה קשה כל יום להביא איזה פאנץ' כזה הומוריסטי, נחמד, קליל, שגם יביא רייטינג ולא רק חדשות, מה המילון שלך? בוודאי שזה קשה, בפרט שיש כל כך הרבה פלטפורמות, והתחרות היא מאוד מאוד גדולה, יש ערוצים רבים וכל אחר הצהריים יש אין סוף תוכניות דומות ואתה צריך להמציא מחדש כי בשש אתה בא אחרי, עוד אחרי כמה וכמה מהדורות שהיו לפניך, אבל זה מאתגר וזה הופך אותנו לטובים יותר. תחזרו להרצאה הראשונה שלכם, זה התפקיד של השידור הציבורי. שידור הציבורי, המרכיב של הרייטינג צריך להיות, אבל הוא צריך להיות במינון הרבה יותר, הרבה פחות מאשר המרכיב שתרזה צריכה לקחת בחשבון. תרזה בסופו של דבר עובדת בערוץ שהוא המצאה ישראלית, הוא לא קיים בעולם, שיש בו רגל אחת ציבורית ורגל אחת מסחרית, זה קושי עצום, זה מורכבות, זה תמיד לחשוב גם וגם, זה לא כזה פשוט כמו שזה נראה. אם השידור הציבורי יהיה יותר חזק, כנראה שיהיה יותר טוב. שאלה אחרונה לקהל. שאלה אחרונה, אף אחד? כן. הוא היה סטודנט שלי בשנה שעברה, גילוי נאות. ועכשיו הוא לא לומד אצלנו יותר, הוא סיים, אבל הוא שמע על הפאנל כאן והוא הגיע. לפני שאתה מתחיל, ברק, בשנה השלישית הם מגישים עבודה בקשרי עיתונות ומדיה, והוא הגיש עבודה על אלונה ברקת, והוא כתב שאלונה ברקת תצטרף לכנסת, ואמרתי לו שנראה לי שאתה קצת טועה, זה היה מתי, לפני חצי שנה בדיוק, שיחקת אותה. תוזמן לעודד בן עמי לספר על זה. הראשון לזהות. זה היה ליתר דיוק, היה את הבחירות המקומיות, זה היה לראשות עיריית באר שבע חשבתי, אבל היה כיוון של פוליטיקה. אז היא קפצה קצת קדימה, כן. כן, בסדר. קצת לסכם דברים, מה שאמרתם, דיברתם מאוד יפה, היה פה דיון מאוד יפה. כשאנחנו מדברים על תקשורת, אז מדברים בשני מובנים. קודם כל אנחנו מדברים על פוליטיקה במובן הרחב, שזה מה שאמרתם, דברים שהם מחוץ לתקשורת, מה שאנחנו רואים היום, התחממות גלובלית, כל מיני דברים שלא מעניינים, ופוליטיקה במובן הצר, שזה הדברים שהם יותר בוערים ויותר מעניינים אותנו, שזה מה שדנים עליהם. ואז אנחנו מסתכלים גם על השאלה של המרחב הציבורי והדיון הציבורי שמעלה, והשאלה גם זה לא רק איך התקשורת משפיעה על החברה, אלא איך החברה משפיעה על התקשורת. אם אנחנו מסתכלים על אלאור עזריה, אם אנחנו מסתכלים על המקרה של רומן זדורוב, על התיקים של נתניהו ועל מנדלבליט, אנשים בציבור עושים מחאה שקטה ולפעמים פעילה נגד התקשורת, והיום גם עיתונים,
גם עיתונים וגם מערוצי טלוויזיה, זה יותר קצת משחור ולבן. זאת אומרת, כמו שאמרתם, מנסים שם להכניס את כל מגוון האוכלוסייה, אם זה אנשי מיעוט, אנשים מדעות שונות, שזה חשוב מאוד. וזהו, וגם זה טלוויזיה בכלל, מאז ומעולם משפיעה עלינו, על הדברים שאנחנו רואים, על המציאות שאנחנו רואים, השחורים ולבנים, זאת אומרת, זה מאז ומעולם הדברים האלה. מילה אחרונה לכל אחד. דבר ראשון, אני שמח שלונה ברקת הצטרפה לפוליטיקה, כי זה מחליש את באר שבע בכדורגל. היא אמרה שהיא תמשיך לממן אותם. זה יותר קשה. בשלט רחוק זה תמיד קשה. עכשיו, להערתך, תראה, תסתכלו על המקרה של רומן זדורוב. אם אני אשאל אתכם, כמה מכם חושבים שרומן זדורוב זכאי? שליש. מי חושב שרומן זדורוב זכאי? לא חושב שהוא זכאי, אבל אני חושב שהוא... עכשיו לא חשוב, עכשיו בסדר, עכשיו זה בגלל שהתקשורת הביאה לכם את כל הסיפורים האלה של תיק פתוח, מתיק פתוח וכו'. אם התקשורת הייתה מחליטה ללכת על סיפורים אחרים, יכול להיות שאתם הייתם מגיעים לאותה מסקנה גם לגבי מורשעים אחרים, במיוחד שאם אני אשאל אתכם למה אתם חושבים שהוא זכאי או זכאי למשפט חוזר, אתם תיגעו בכל הנקודות האלה מהשערות עד הסכין וכולי. עכשיו, אתם לא יודעים כל כך, אתם לא יודעים כל כך את הנסיבות או את הארגומנטים מדוע הוא דווקא אשם, כי את זה לא הבליטו לכם, לא הבליטו לכם. וזה עבודה של התקשורת, זה בדיוק הבעיה של התקשורת, והנה עוד דוגמה איך שהתקשורת יוצרת כאן דעת קהל, היא לא בכך עושה את זה בכוונה. זה אחלה סיפור, זה אחלה סיפור רייטינגי. אתמול כבר היה סיפור על איזה אחת שכבר באה ואמרה שהיא ראתה מישהו גבוה בכלל שרצח את הירדה. אבל אני אומר לכם, זה הסכנה עם התקשורת הזו, ואם אנחנו לא נדע באיזושהי צורה לפקח עליה, זה מסוכן, וכל מי שיגיד לי, טוב, יש רשתות חברתיות, תראה טוויטר, תראה, לא יודע מה, פייסבוק, אינסטגרם, או BBTV, זאת תקלה אדירה, כי להם אין את אותם מנגנונים, אין את אותה אחריות, למרות שביבי טיווי בזמן האחרון תופס רייטינג לא רע. תלוי מה הלוקיישן. תרזה, המילה האחרונה לסיכום, משפט אחרון לסיכום. אני חושבת ש... איך קוראים לך? ברק. ברק. קודם כל, סליחה אביב, קודם כל יש לך ככה, הצלחת להגיע לאיזה כמה נקודות מאוד עמוקות. איזה שנה אתה? הוא סיים, רואים, לגמרי בוגר, אתה כבר יכול לדעתי להיכנס לכל תחום שאתה רוצה, אתה מבין את כל האינטרסים מסביב. תביא לקורות חיים. בדיוק ככה. הם מחפשים מכתבים. ואני חושבת שהערנות פה והשאלות שאתם שואלים, הם מראים עד כמה אכפת לכם מהחברה שלכם, ואני חושבת שבאשר תלכו, אם זה מה שתובילו עם עצמכם, תעשו טוב למדינה ולכולנו וגם לעצמכם. בהצלחה רבה. תצביעו נכון, חברים. זה הכי חשוב. תלכו לבחירות האלה. אני לא רוצה להגיע למקום שבו יש סטודנט שיושב פה, שאומר לי, אין לי למי להצביע, אני לא הולך להצביע. לא אומרת לכם למי להצביע. תצביעו. זה הכי חשוב. חברים, תודה רבה לכם שבאתם ביום חמישי בבוקר. שיהיה לכם יום מעניין.